עופר ינאי, המיליארדר הצעיר וההבטחה הגדולה של עולם האנרגיה המתחדשת, לא נחשף כך מעולם. אתה מתחיל מאיזה חושך, ואז האור מתחיל לדחוף את החושך, ולאט לאט מתגלים הצבעים. זה איזה רעיון שהוא רעיון לא לגמרי ברור, אבל ככה זה מתחיל. פה זה זה המשרד הביתי, אז הוא מבולגן כמו שאמור להיות. זו יצירה מפורסמת של גל ויינשטיין, שנקראת נהלל. שמי שמכיר את נהלל מהאוויר, ככה היא נראית. זה פה כי אני התחלתי עם המגע עם ההתיישבות העובדת, וככה נופר בעצם התחילה. אז זה החלק השני. ינאי הוא אחד המיליארדרים הצעירים בישראל. בגיל 47 בלבד, שווי חברת נופר שהקים ב-2010 הוא כ3.5 מיליארד שקלים. ובפעם הראשונה הוא חושף לעיני המצלמות את ביתו ואת חייו האישיים. זה לפטי ג'ורנל, 13 בינואר 1895. הדבר הזה, הרגע הזה, הבחור הזה זה דרייפוס. זה המקורי? זה המקורי. חבר שלח לי את זה מתנה, הוא אמר לי, חשבתי שתרצה את תחילת הציונות אצלך במשרד. אז זה החלק האחרון של היצירה שקשורה גם לסיפור הזה של מה זה יצירה לעומת החיים. אנה פבלובה, הברינה בלרינה המפורסמת, זה המשפט האחרון שהיא אמרה. ברגע שאתה, מה שנקרא, מסיים את החיים, מה שהגדיר אותך זה מה שעשית. זה בעצם שלושת היצירות שיש פה בבית. אתה חברת אומנות? כן, אבל המשכתי יותר למילה הכתובה. ביבנה, היית הולך למפגיש מוזיאון ביבנה? לא, לא היה. ינאי בלי מנהל בית ספר וגננת, השני משמונה אחים, שהוגדר מכונן כבר בילדות ולאורך שנות הלימודים מצטיין בכל מבחן, בבגרויות, במבחני IQ ובשלושת התארים שעשה במקביל. אז איך מגיע ילד מיבנה, ממשפחה בת 10 נפשות, לזה? וואו, אז אני חושב שזה מתחיל בילדות, מתחיל במטענים שאתה מקבל בילדות. ההורים שלי במבט לאחור עשו הרבה מאוד מאמצים כדי שלא נרגיש שחסר לנו משהו, אבל החיים שלנו היו חיים שמאוד קרובים לדלות. המסר שהיה בבית היה, מצד שני ההורים, אבל בעיקר מצד אמא, שהדבר הכי חשוב בחיים זה ללמוד. מתאר מצד אחד דלות חומרית, אבל דלות רוחנית ממש לא הייתה שם. לא, בסוף אני חושב אני חושב שגם זה ההבנה שלנו כיהודים, בסוף הרוח מנצחת, כן, אנחנו עם שמבחינה חומרית במשך 2000 שנה כדררו אותו מכל כיוון, אבל הוא שרד והוא היום חזר וקים מדינה. בסוף הרוח מנצחת, ואני חושב שקיבלנו את המסר הזה כשהיינו ילדים. כשהיית ילד חלמת על האושר הזה? לא חושב שזה היה חלום. מה שכן, כשהייתי ילד חלמתי תמיד לעשות דברים גדולים. החבר שלי, החבר הטוב שלי בתיכון היה רן בליצר, והיום פרופסור רן בליצר. משרד הבריאות, הוא יכול לספר לך שבגיל 16 אני הייתי בדמעות ביום הולדת שלי, ואמר לי, מה אתה בוכה? אמרתי לו, אני לא עשיתי כלום עוד. אז הוא אומר לי, אתה בן 16? אמרתי, אוקיי, אבל סטיבנסון כתב את אי המטמון בגיל 16, ואני עוד לא עשיתי כלום בעולם הזה. טוב, זה נראה מדהים. זה מדהים. זה הרעיון של דו שימוש. בסוף מדינה עם שטח קטן, מאוד מצומצם. המים האלה כל הזמן מקבלים שמש. למה שהוא נפיק מהם גם קצת אנרגיה בדרך? אוקיי. זה הרעיון. כל אלה פאנלים סולאריים שמשמשים למה? זה מייצר חשמל בהיקפים גדולים. יש פה מצפים שאפשר להתנהל יחד עם המתגה, כאילו חיים של המתגה. זה לא מפריע לדגים? לא, להפך, זה עוזר להם. יש להם הגנה מפני סכנאים. פעם ראשונה בהיסטוריה. את חברת נופר שמספקת חשמל לכ-150 קיבוצים בישראל, ינאי הקים לפני 13 שנים. בסובארו ישנה הוא עבר מקיבוץ לקיבוץ, מנסה למכור את החזון האנרגטי שלו, שלפיו הוא מרוויח כסף, וגם הקיבוצים מרוויחים. הבחור ישיבה עם הכיפה מגיע אליך, אל הקיבוצניק. מה, איך זה התחבר? שמאלן. לשמאלן מהקיבוץ, כן. מצאנו שפה משותפת באיך מקדמים דברים. עופר בא כמעט בלי כלום. נוחי דנקנר, שאז היה מלך הארץ, התחיל באקוטי, הרבה יותר נמוך ממך. תראה מה שהוא היה היום, אתה תהיה אותו דבר. ככה האמנתי. מקווה שרק לא עם הסוף של הסיפור שלו. סופר סופר אקולוגי כל הדברים האלה, אבל נגיד לחקור מטוס פרטי, פחות אקולוגי. אני לא בטוח שאני מסכים לזה, כי בסוף זה כמו ההבדל בין לנסוע ברכב, לעומת לנסוע באוטובוס, זה פחות או יותר אותו דבר, אבל כשאני טס, ואני טס לפעמים במטוס פרטי, אני טס עם צוות, ואני צריך לטייל ב8 או 9 בירות אירופאיות תוך שבוע, אין שום דרך לעשות זה בתעופה שהיא תעופה מסחרית, ואני צריך את הזמן עבודה. זה נורא פשוט. לא התאפקת, אה? לא התאפקתי.
כשאני חושבת על יוקרה, אני לא חושבת על מכוניות פאר או שעונים יפים. אני חושבת על זמן. ואת זה אין לך. לא, איפה? אחד המנהלים העסקיים בקיבוצים, קחו בשם נועם מרק, התקשר ואומר לי, אופר, אני רוצה שניפגש בשבוע הקרוב. אמרתי, נועם, בשבוע הקרוב יש ימים שנסיים לעבוד באחת, יש ימים שנסיים לעבוד בשלוש, אני לא חושב שנצליח. אז הוא אומר לי, אופר, בקיבוץ, אפילו הקיבוצניקים הוותיקים, הם מסיימים בארבע, ארבע וחצי. אמרתי, נועם, אחת בלילה, שלוש לפנות בוקר, אלא זה הלוז של העבודה בשבוע הקרוב. חיפשתי בחוץ את צי המכוניות, מכוניות היוקרה, ולא מצאתי. כשקיבלתי את סכום הכסף הראשון, אמרתי, טוב, אני צריך לפענק את עצמי. אז איך פינעתי את עצמי? קניתי לעצמי מחשב נייד ראוי, ולא מחשב נייד זה. אני באדם עם צרכים מאוד, מאוד בסיסיים, אז על עצמי אני לא כך יודע. לתת לאחרים זה משהו שהוא כבר, שם אני כן יודע להוציא סכומי כסף גדולים יותר. אני לא חושב שמי שיש לך כסף צריך לבלות בבילויים וכל זה, לא אני. אז הוא מכניס הרבה מאוד דברים אחרים. אז מה שזה הכניס אצלי זה את היכולת לעשייה פילנטרופית. בסוף גם אנשים העשירים ביותר, הם לא יכולים להוציא את הכסף על עצמם, לא משנה כמה הם לעשות. אני אספר סיפור על חבר המשותף שלנו, כשהפכתי את אדם מזה, אז הוא מתקשר אליי, ואני לא עניתי, כי הייתי בדיוק בהתארגנות. ואז הוא כותב לי, מה, מאז שנהיית מיליארדר, התחלת לסנן אותי? וזה מאוד עצבן אותי, כי סיננתי אותו חופשי גם כשהייתי תפרן. זה לא קשור לזה. ואז אני כותב לו, שלום, מדברת מלניה, העוזרת האישית של אופר, אופר לא זמין כרגע. ואז החמוד, כותב לו את זה בוואטסאפ, החמוד כותב לי במסנג'ר בפייסבוק, אחי, מלניה מתכתבת איתי. בקיצור, אחרי שתי דקות התקשרתי, אמרתי, איזה מלניה, אתה מוכן להירגע, תתאפס, כאילו. זה נראה שאתם ממש חברים. כן, כאילו, לא יודעת, אני בקשר ממש טוב עם אבא שלי. הגישה שלי לחינוך ילדים באופן כללי, וכמובן שהסמתי אותה הזה, אבל נעשה לי גם קצת קודם, כי אנחנו שמונה ילדים, אז היו לי אחים קטנים שצריכתי ליישם את זה עליהם, לשכלל את השיטה עליהם, זה שילד הוא מבוגר קטן. לא צריך להיות הגישה. ילד הוא מבוגר קטן. זאת אומרת, אתה לא מכתיב לו דברים, אתה נותן לו שהוא יפעיל את השיקול דעת שלו, הוא צריך להחליט, הוא צריך לחשוב, כמובן אתה מכוון אותו, אבל ילד הוא מבוגר קטן. ובצורה הזו, אני חושב שמאוד העצמתי את האחים הקטנים שלי, ואני חושב שבצורה הזו זה גם מאוד העצים את שירה. את כל האושר שיש לו, הוא היה נותן כדי להחזיר את הגלגל לאחור, לימים שבהם היו משפחה מאושרת. ילדה קטנה, אבא ואימא בהיריון. דוקטור טל האור, זכרה לברכה. טל האור השלימה את עבודת התזה, אך לצערנו נפטרה בתרמת. במהלך ההיריון התגלתה מחלת הסרטן אצל טלי לאור רעייתו, ובתום מאבק קשה של שנתיים וחודשיים, היא הלכה לעולמה, הותירה אותו עם בתם שירה, שהייתה אז רק בת שמונה. אני מתכבדת להזמין את בן זוגה אופר ואת ילדתה שירה, להענקת התואר. עשיתי קודם בסרטון של הטקס שבו קיבלת את הדוקטורט בשביל אימא. זוכרת? כן. עד כמה היית? אני חושבת שהייתי בת 9, שנה אחרי שאימא שלי נפטרה. היו שם כל האנשים שכאילו אני חושבת שאימא שלי, אם היא הייתה בחיים, היא הייתה רוצה שיהיו שם. הייתה שם את החברות הכי טובות שלה, את המשפחה שלה, ו... לא יודעת, זה היה כאילו ממש מרגש בשבילי, ושמחתי שגם אם היא לא הייתה שם פיזית, הדוקטורט הזה הגיע לה, אז כן. וגם הרבה אנשים חשבו שאני עשיתי דוקטורט בגיל שלי, אז זה היה ממש כיף. עד כמה אמא זכרה לברכה נוכחת בבית? הרבה, כאילו בחיים שלי היא נוכחת ממש, אני כל יום חושבת עליה, וגם כאילו אני... כאילו, היא השאירה לי גם דברים, נגיד, אני, השרשרת שלי זה שרשרת שהיא לבשה בבת מצווה שלה, והיא כאילו, היא ביקשה מאימא שלה, שאלתה שלי, שתיתן לי את זה כשאני אגיע לבת מצווה, והיא גם השאירה לי עוד דברים כמו יומן שהיא כתבה, וזה, אז כאילו, אני מאוד מרגישה אותך. כתבה יומן? כן. היא ביקשה להשאיר לך את זה? כמו שהיא נפטרה. כן. כמה את סקרנית לשמוע מה כתוב שם? מאוד, אבל אני פשוט מחכה בסבלנות. שהאירוע הזה פשוט הפך את החיים. לא, זה אירוע מטלטל, גם אירוע שאי אפשר להתכונן אליו. זה לא... כמה שאתה מוכן, כשזה קורה, זה משהו שהוא שובר את, שובר את הנפש. מה שאנחנו החלטנו, זה אצלנו, שאנחנו לא מאמינים ברחמים עצמיים,
אז באורך השנים חיזקנו אחד את השני. בוא נדבר על טלי, זכרה לברכה. אני אגיד לך ככה, בסוף הרבה יכולים להתבלבל ולחשוב שהאתגר הגדול שהיה לי והגאווה הגדולה שלי זו החברה. אבל אני לא חושב שיכול להיות אתגר יותר גדול מאשר לגדל ילדה בת 8 לבד, תוך כדי שהחיים שלך מאוד עמוסים בזה, ובסוף שירה היא גם האתגר הגדול ביותר שהיה לי, וגם הגאווה הגדולה שלי, איך שצלחתי לגדל אותה. איך זה לגדל ילדה לבד? אני אומר שבהקשר הזה, תמיד המשפט האהוב עליי היה שאני עושה עבודה מדהימה בתפקיד שאין לי סיכוי להצליח בו. כי בסוף, כאבא, אתה לא יכול להיות אימא, אז תמיד... אז בהקשר הזה יש עזרה מהמשפחה. יש את אחותי הגדולה שעוטפת אותה, ואימא שלי, וסבתא, וסבתא ציפי, והגיסה שירי. אז הן עוטפות אותה, נותנות לה סביבה נשית שהיא נותנת את מה שאני לא יודע לתת. אני חייב להתאושש מהבכי הזה, זה יותר מדי. לא התראיינת בעבר, בטח לא לראיון, ככה רציני שמדברים פה על הדברים האישיים. מה גרם לך להחליט להתראיין דווקא עכשיו? פרסמנו ספר. אני חושב שזה אחד הדברים המדהימים באמת שהצלחתי לעשות באינטנסיביות המטורפת של השנתיים האחרונות. השיר הביתי האהובה, שהמחשבה הכניסה לעולם של המתחשות נולדה כשהיא הייתה בדרך. מה יותר טוב מאשר להשתמש בכישרונות שלך בשביל להשאיר עולם טוב יותר הדורות הבאים? שירה הייתה הסיבה שנכנסתי בכלל לתחום של האנרגיות המתחדשות. אמרתי, תכף יש לי ילדה, אז מה אני עושה פה בעולם שישאיר לעולם טוב יותר? וזה בעצם נופר היא תוצאה של שירה, זה ששירה הגיע. שלום, נעים מאוד, אני מירי. שמעתי שהכנת קוסקוס. ודאי. וואי, וואי, וואי. וגם אפרום. כן, חמותי לימדה אותי, זה המבחן הראשון שאמרתי. זה קוסקוס טוניסאי אמיתי כזה. אמיתי, אורגינלי. היה שווה לצלם אותך לכתבה. לא, זה ברור. לא, אני אומר, כשאתה גדל עם זה, אחרי יש לך כל החיים, אבקים במשקל. אפשר להציץ? בבקשה, בבקשה. וואי, וואי, וואי. בבקשה. איזה מאפרום. את אחת? כן, גם המוביל לי. באלטה, יש לנו בעל חברה, יש לנו עוד צעירים, שניים מופיעים בדרך, ויש לנו אחד שמקים עכשיו חברה קטן יותר, אבל ברוך השם, כולם מסוגרים, כולם עובדים. אני זוכרת שבאו חברים שהרבה שנים לא היו אצלי, כלומר, ובאו ואומרו, מה טוני, מה זה אותה ספה, אותו שטיח? אמרתי, אני משקיעה בלימודים של הילדים. אני זה מתבלה. מה שנשאר זה באמת ההשכלה לילדים, הערכים. איך זה היה בעבורך להיכנס לבית הזה שהבית שלך קנה לך? תראי, קודם כל הייתה התרגשות גדולה. בבוקר אנחנו יושבים פה, מתפללים, שותים קפה בבוקר, והוא אומר, טוני, זכינו. התחושה הזאת של להיות מסוגל לקנות להורים שלך בית, את בית החלומות שלהם, בסוף אנחנו גדלנו ביבנה, בסדר? כילדים... איזה חמודת. איזה חימור קיבלתי, איזה כיף. עכשיו יש 8 ילדים, ישנים 2 ולפעמים 3 בחדר. וההורים האלה, הם כל לילה קמים לראות שאנחנו בסדר. אולי זוכר כילד, יש לי זיכרונות ויזואליים של כל ילד. אז מה זה מבחינתי, שהם יכולים עכשיו להיות בבית היפה הזה, עם המרווח הזה? את יודעת מה זה מבחינתי? תמונת ניצחון. זה יפה. מה היית רוצה לאחל לו? מאחל לו באמת שיתקדם גם בעסקים, ובעזרת השם שזו התפילה הקבועה שלי, שימצא אישה טובה, וילד עוד ילדים. שאלת השאלות, אתה בשל לזוגיות? לא, שאלת השאלות.
אני חושב שאפשר להתחיל לנסות. אפשר לשאול מה אתה מחפש? אני חושב שבסוף הבסיס להצלחה זה תקשורת טובה, ערכים שהם ערכים משותפים, כמובן משיכה, ואני חייב לומר שאני רוצה עוד ילדים. זה שיקול שהוא שיקול מאוד, מאוד משמעותי. אולי זה העיסוק של ינאי שגרם לו ללמוד איך ליצור אנרגיה מתחדשת, גם של מוטיבציה. מבחינתך לא הגעת, השגת, כבשת? לא. רק התחלנו.